היי, אני שחר שמש, אני מתכנת בערך 40 שנה, זאת אומרת שהתחלתי בגיל 9, תעשו את החשבון לבד, אל תעשו את החשבון, בבקשה. יצא לי לכתוב על לא מעט ספרי תכנות, על לא מעט פלטפורמות חומרה לתכנת, מה שלא יצא לי זה לכתוב פרויקט חומרה, עד הפרויקט הזה. אז תרשו לי להציג בפניכם את Some Assembly Required, זה משחק מילים, צריך להרחיק קצת לבד, צריך קצת אסמבלים. הפרויקט נקרא CompuServe. אז כן, אז אמרנו שהפרויקט נקרא CompuServe, ואני אדבר עליו עוד שנייה, אבל לפני זה אני רוצה לספר לכם על משחק ששיחקתי כילד, שנקרא Robot Odyssey. מישהו שמע עליו? כן. מדהים. משהו עם אלקטרוניקה, נכון. משחק של חברה בשם The Learning Company, יצא ב-84, והרעיון של המשחק, המשחק זה בעצם escape room, צריך לפתור חידות כדי לעבור שלבים, חמישה שלבים, המשחק נרשם מאוד קשה, יש לו קהל מעריצים עד היום, כמו שתכף תראו, והרעיון הוא לפתור את החידות על ידי זה שאנחנו מתכנתים רובוטים לפתור את החידות בשבילנו, זאת אומרת, אנחנו נמצאים, יכולים להיכנס לתוך רובוט, ולייצר עם אלקטרוניקה דיגיטלית לוגיקה שתגרום לרובוט לפתור בשבילנו את החידות. אני שיחקתי אותו על מחשב שנקרא אפל 2, שהוא טוען לכתר המחשב האישי הראשון, יצא ב-77. ולפני משהו כמו 6 שנים, לא יודע למה, נזכרתי במשחק הזה, ונזכרתי גם שלא פתרתי אותו מעולם עד הסוף. ואמרתי, אולי כמבוגר, אני אוכל להתקדם למקום שלא הצלחתי להגיע אליו בפעם הראשונה, בסבב הראשון. מה שמציג בעיה מסוימת, זאת אומרת, איך משחקים משחק למחשב שלא מיוצר ולא נמכר כבר 30 שנה? מסתבר שיש אופציות, אפילו לא מעט. בתור התחלה, המשחק הזה לא יצא רק לאפל, הוא יצא לעוד כמה פלטפורמות, ביניהם אחת, MS-DOS בצבעי CGA מדהימים. כן, נכון. זה היה תקופה אחרת מאוד. ו-MS-DOS זה רץ על PC, שאומנם לא מאוד נראה דומה לפי-סים של היום, אבל הוא כבר מספיק קרוב כדי שכמעט אפשר יהיה להריץ. אפשר להריץ את זה באמולטור, בוא נראה אם הוידאוים עולים, וואלה, עולים. יש אמולטור שנקרא Apple Win, שהוא עם נאמנות ממש גבוהה למקור, ובניגוד לשמו רץ על וויין נהדר. אפשר ללכת לדפדפן, לכתוב בשורת הכותרת robotsodyssey.online, ומסתבר שאני לא היחידי שהיה נוסטלגי למשחק הזה, אנשים התאימו גרסה שרצה בדפדפן, כולל היכולת לשמור שלבים ולייצא אותם לקובץ כדי להעביר אותם מדפדפן לדפדפן. אפשר, אבל זה כבר יגרום לי לפקפק בשפיות שלכם, ללכת לאיביי ולקנות אפל 2. ואז בתהליך שמורידים קובץ, מורידים קובץ עם האימג' של הדיסק מהאינטרנט, אם יש תוכנה שהופכת אותו, את הקובץ הזה, את הקובץ של האימג' של הדיסק לקובץ שמע, משמיעים אותו לאפל 2 דרך הפורט של הקסטה, ואז הוא כותב את הקובץ הזה לדיסקט, ואז אפשר לשחק איתו על הדיסקט. יש גם את זה באיבי, יש floppydisk.com שאפשר לקנות דיסקטים חדשים, לא מיוצרים חדש, מה שנקרא New Old Stock. רגע, כי הנקודה היא שכמובן אני לא מספיק מטורף כדי לעשות אף אחד מהדברים האלו. טוב, כן, סליחה, אני מספיק מטורף כדי לעשות את כל הדברים האלו, אבל זה לא היה מספיק מטורף, אני אמרתי, בוא אני אבנה אפל 2 בעצמי, ועליו אני אוכל לשחק רובוט אודיסי. נכון? נכון? או, סוף סוף קהל שמבין אותי. עכשיו, זה ביסלה טיפה פחות מטורף ממה שזה נשמע, אם אנחנו יודעים מה זה FPGA. FPGA זה Field Programmable Gate Array, זה צ'יפ שיוצא מהמפעל בלי שסיפרו לו מה הוא אמור לעשות בחיים. אני שנייה אסביר. זה לוח פיתוח של FPGA, של QMTEC, שהוא נשוא ההרצאה, הוא אפילו נמצא פה על השולחן, ואם עכשיו אנחנו נסתכל עליו טיפה, אז יש לנו פה צ'יפ שנקרא CP2102.
מה זה הצ'יפ הזה? חלק מהרגליים שלו מוציאות פרוטוקול שנקרא UART או סיריאל, חלקנו מכירים וריאנט של UART בשטחת השם RS232, וחלק מהרגליים מוציאות USB. אז בעצם הוא גשר בין UART מצד אחד ל-USB מהצד השני. זאת אומרת, יש בפנים לוגיקה שאומרת לו זה מה שאתה עושה, זה מי שאתה. אז יש לנו צ'יפים אחרים על הלוח, זה זיכרון DDR עם 256 מגבייט, זה זיכרון פלאש עם 16 מגבייט, ואז באמצע יש לנו פה את הספרטן 7 של זיילינקס. זיילינקס היא אחד היצרנים הגדולים של FPGA, לפחות הייתה עד ש-AMD קנו אותם, והצ'יפ הזה יצא מהמפעל בלי שסיפרו לו מהו. מה זה אומר? אם אנחנו מסתכלים על CP2102, אנחנו אומרים יש בפנים מלא שערים לוגיים שמחוותים ככה שהוא מתאם מ-UART ל-USB. ה-FPGA יש בו מלא שערים לוגיים שלא מחוותים. כשה-FPGA עולה, הוא קורא קובץ שמכונה קור, הוא קורא אותו מהפלאש, שאומר לו איזה שערים לוגיים לחבר לאיזה. ובעצם הצ'יפ הזה יכול להתנהג כמו כל צ'יפ שהוא, בתנאי ש... הדיזיין שלו נכנס בכמות השערים הלוגיים שיש בתוך הצ'יפ. אז יאללה, בונים אפל. אבל אם אנחנו כבר בשוונג, אז בואו נבנה עוד מחשבים של הילדות שלי לפחות, כי מה אני עושה את זה, מה אכפת לי מכם? אז יש פה מחשב שאני יודע שיש לו פופולריות מסוימת בקהל, ה-ZX Spectrum של סינקלר, והאטארי 2600 שטכנית הוא לא מחשב אלא קונסולת משחק, אבל 30 מיליון עותקים הדבר הזה מחר, מהדבר הזה. ויש מחשב שהוא לא ליווה את הילדות האישית שלי, אבל הוא נחשב המלך של עידן השמונה ביט, זה הקומודור 64. יש פה אוהדים בקהל להכל. ומחשב שכן ליווה את הילדות המאוחרת שלי, אם אנחנו כבר, למרות שהוא לא מחשב 8 ביט, וזה הקומודור אמיגה. אם יצליח להיכנס בתוך הדיזיין. רק סינקלר. עכשיו אני אציין שזה לא, אני לא המשוגע הראשון שרוצה לעשות דבר כזה. יש פרויקט שנקרא מיסטר, אני לא אדבר עליו נורא, אני רק אציין את העובדה הבאה. זה הסקרין שוט של הטרנזקציית אלי אקספרס שבו אני קניתי את הלוח של QMTEC. עלה לי 29.90, זה מחירי טרום קורונה למרבה הצער, היום הוא out of stock. אבל מאותה תקופה, זה הדף שמציע למחירה את המיסטר בסט מלא, הוא עולה יותר מפי 10. ובעצם הפרויקט הפך מלבנות מחשבי 8 ביט על FPGA ללבנות מחשבי 8 ביט על FPGA זול. כן, לא ידעתי למה אני נכנס. בכל מקרה, יאללה, לבנות מחשב. איך אנחנו בונים מחשב? דבר שאנחנו צריכים לשאול מה זה מחשב. לפחות בשנות ה-80 התשובה הייתה ככה. מחשב זה CPU שמחובר לזיכרון בבס. מתמצתים את הסיפור זה זה. CPU מעבד זה הגוף הראשון, זאת אומרת אנחנו כותבים קוד, מי שבפועל הולך ומבצע אותו זה ה-CPU. זיכרון אני חושב שאנחנו כולנו פחות יודעים מה זה, זה אנחנו מאגדים קבוצות של ביטים. גודל קבוצה טיפוסי זה 8 ביטים במכה שאנחנו קוראים להם בייט. לכל קבוצה כזו אנחנו נותנים שם שהוא הכתובת של הקבוצה הזו, אז אנחנו נותנים כתובות ספרתיות מ-0 עד כמה שמגיע, וזה זיכרון שאתם יכולים לכתוב עליו, יכולים לקרוא ממנו. ביניהם יש בס, הבס עם הטיפוסים של התקופה, בכחול האדרס בס, הדרך שבה ה-CPU אומר לזיכרון לאיזה קבוצה הוא רוצה לדבר, 16 קווים, 16 ביטים, הירוק זה הדאטה בס, ככה המידע בפועל עובר קדימה אחורה, 8 קווים, סך הכל 65,536 בתים, שנותנים לנו 64K. וזה מחשב, זה יודע לעשות כל מה שמחשב יודע לעשות, חוץ מדבר אחד קטן, אתה צריך עוד להוסיף שעון, כשאתה יודע, 1-0-1-0 בקצב קבוע, חוץ מדבר אחד. הדבר הזה לא יודע לדבר עם העולם. אם אנחנו רוצים גם שהדבר הזה ידבר עם העולם, הדרך המקובלת, לא באינטל ראוי לציין, אבל בכל פלטפורמה אחרת פחות או יותר, היא להוסיף input output, IO,
שפשוט גונב כתובות מהזיכרון. זאת אומרת, אנחנו לוקחים חלק מהכתובות ואומרים במקום או בנוסף לזה שהם ילכו לזיכרון, גם יהיה איזשהו רכיב שעצם הקריאה של כתובת תחזיר לנו את המקש האחרון שנלחץ במקלדת. או שכתיבה תעשה קליק מהרמקול. או יכול להיות אפילו שזה לא ה-CPU שמדבר עם ה-IO, אלא ה-IO מדבר עם הזיכרון, הוא קורא עכשיו איזה מרחב כתובות, ומה שכתוב שם, ה-IO מוציא על המסך. זאת אומרת, זה בעצם, מבחינת ה-CPU הוא עובד רק עם זיכרון, ופשוט חלק מהכתובות אולי עושות דברים מוזרים. מגניב, יש נחדים מה זה מחשב. אז צריך לממש CPU. איזה CPU? זה קל. כי כמה שאני הללתי את הקומודור 64, יש CPU אחד שהוא המלך הלא מעורער של מחשבי ה-8 ביט, הוא למעשה הסיבה שיש לנו מחשב בכל כיס היום, הוא המחשב, ה-CPU שהוריד את המחירים של מעבדים מאזור ה-300 דולר וצפונה לאזור ה-30 דולר, וזה ה-6502 של חברת מוס. וכמעט כל המחשבים שראיתם בשקף הראשון, זאת אומרת גם הקומודור על כל הווריאציות שלו, הפט, הוויק, הקומודור 64, הקומודור 128, כל האפלים, דרגן, בי-בי-סי מייקרו, כל האתרים, כולל האתרי שראיתם בשקף, כולם מבוססים על ה-6502 או על וריאציה שלו. אז איך אנחנו מכניסים 6502 ל-FPGA? אנחנו הולכים לגיט-אב, כותבים 6502 FPGA, מוצאים את הפרויקט הספציפי הזה של ארלט אוונס וכולם משתמשים בו כי הוא מדובג, הוא אופן סורס, הוא זריז והוא קטן. אז כמובן שזה לא מה שאני עשיתי. אוקיי, למה להתחיל מההתחלה? א', כי אני טהרן והבעיה עם הפרויקט הזה זה שהוא קצת זריז מדי, זאת אומרת פקודות מסוימות של ה-6502 הוא מבצע בפחות סייקלים מכמה ש-6502 המקורי ביצע. הבעיה היא שחלק מהמחשבים של העידן הזה לא היה להם שום דרך למדוד שעון, ולכן הדרך לדעת כמה זמן פקודה מתבצעת זה להסתכל על הפקודות, להגיד הפקודה הזאת לוקחת 3 סייקלים, הפקודה הזאת לוקחת 4 סייקלים. אם המעבד לא לוקח את הזמן הנכון של סייקלים לביצוע, דברים ירוצו בקצב הלא נכון. אני יכול להגיד שאני קיבלתי גיבוי להחלטה הזאת ממקור לא צפוי, אתר בשם Hackaday הפנה לפרויקט, ומישהו שאל למה להתחיל מאפס, ואני נתתי איזו תשובה ארוכה כזו, אבל יש מישהו למטה שנתן תשובה של משפט, הוא אמר, because the fun is in the design process, not in the end result. ואם תסתכלו, מי כתב את זה? כתב את זה ארלט אוונס. אז איך כותבים CPU? והתשובה היא בכל צ'יפ, אם אתם רוצים לממש עותק שלו או לשלב אותו במעגל, דבר ראשון שעושים זה הולכים לדאטה שיט. מוס הציעו דאטה שיט, לא מאוד מפורט, למרבה השמחה הם לא היו היחידים שייצרו את הצ'יפ, יש עוד חברה שייצרה את הצ'יפ, מישהו שפרש מהצוות המקורי של ה-6502, הקים חברה בשם Western Design Center, שלא רק שהיא ייצרה את הצ'יפ בזמנו, ולא רק שהיא עשתה חלק מהחידושים עליו, ה-65C02, היא מייצרת את הצ'יפ הזה עד היום ומוכרת אותו עד היום. הצ'יפ שבמעגל פה יוצר ב-2017. אז מה עושים? לוקחים, כותבים קוד בשפה שנקראת Verilog. יש עוד שפות תכנות שמשמשות לתיאור חומרה, יש שפה שנקראת VHDL. אפשר לתאר חומרה ב-C++ גם. מכיוון שבעוד שכל השפות האלו יודעות להוציא תוכנה, כשכותבים לחומרה כותבים אחרת, ואז צריך להריץ את זה ולראות מה קורה בפנים. יש לכל כלי הפיתוח משהו שנקרא טסט בנץ', זה בעצם לוקחים את הצ'יפ שכתבנו, את המודול שכתבנו, וכותבים, פעם אפשר להשתמש בפסיליטיז של תוכנה, משהו שמנענע את הרגליים נכון, אז הנה פה למעלה יש לי את השעון ואני מדמה לו זיכרון ואז אני יכול לכתוב לשם איזושהי תוכנה ולעקוב אחרי הביצוע ולראות איפה מה הרגיסטרים עושים ומה הכל עושה כדי לראות שמתבצע באמת מה שרציתי בכמות הסייקלים שרציתי. תהליך ארוך, מייגע ומאוד ידני. תנו לספר לכם סיפור ב4 מחשבים.
המחשב הראשון מתחיל מ-650C02 של Western Design Center, שמשום מה בצילום לא יצא כיתוב עליו בכלל. ועכשיו אנחנו נשים אותו בתוך מעגל של ברדבורד, ביחד עם זיכרון, ונוסיף טיפה לחוטים, ורק לחבר את הדברים אחד לשני, וזה בעצם מחשב, נכון? CPU, זיכרון, מחשב. הוא רק לא יודע מה לבצע, כי זה זיכרון, הוא נמחק כשמנתקים את החשמל, וגם אין לו שעון. אז נוציא חוטים מכל הרגליים האלו לארדואינו מגה. טכנית זה חיקוי סיני, ארדואינו מגה נראה אחרת, אבל מתנהג אותו דבר. היתרון של ארדואינו מגה זה שיש לו המון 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 איו-אים. אז אנחנו מוציאים חוטים ובעצם שולטים עם הארדואינו על כל הרגליים של ה-CPU. עכשיו אנחנו יכולים לכתוב קוד לארדואינו, שיכתוב תוכנה ל-CPU, ויעקוב אחרי מה ה-CPU עושה, ויבצע אותה. אוקיי. מסובך עדיין. אוקיי, אבל יש לנו ארדואינו. לארדואינו יש סיריאל פורט. אז בואו נחבר את זה למחשב השלישי שלנו, ל-PC, ונוכל להתחבר עם טרמינל לארדואינו ולהגיד לא לעשות דברים לבורד, לזה, מגניב. אז בואו ניקח את זה אפילו עוד צעד הלאה. בואו, אני רק אריץ את זה במקביל. בואו נכתוב קוד בפייתון, או בואו נתחיל מזה שנכתוב תוכנה באסמבלי של 6502, שניגשת לכל הפקודות שיש ב-CPU. עכשיו נכתוב קוד בפייתון, שלוקח את הפקודה הזו, ודרך הממשק הסיריאלי דוחף אותה לארדואינו שידחוף אותה לזיכרון של ה-6502, ואז יבצע אותה וירשום כל סייקל מה קורה. רגע, אבל צריך איו. נכון? אוקיי, אבל יש לנו קוד פייתון שעוקב לנו אחרי מה קורה על הבאסים. אז אנחנו יכולים לשים שם איפים שאומרים אם ניגשים לכתובת הזאת תעשה ככה. למשל אם כותבים לכתובת 200X, נגמרה התוכנית. ועכשיו כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה בתוכנת דוגמה שלנו להגיד הנה finish trigger פה, כשסיימת תכתוב משהו לfinish trigger. ואז אם אנחנו נסתכל על הביצוע, הוא אומר, הנה, test done triggered. אפשר למחוא כפיים. יפה. ממושמעים מאוד. עכשיו אמרנו, שמרנו את הכל לקובץ. אז אפשר לעבור הלאה, ולא את זה, את זה כבר ראינו, אפשר לעבור הלאה, ולכתוב לטסט בנץ' בוורילוג משהו שמתפקד כמו הפייתון שראינו קודם ומשווה את הריצה של הדיזיין שלי לריצה המקורית וככה לא רק שאני יודע שאני סייקל אקיורט ובאס אקיורט אני גם יודע הבדיקה היא אוטומטית אני לא צריך לעקוב אחרי הגרפים אני מקבל בסוף משהו מאוד מאוד פשוט שאומר הנה אחרי ש-7,000 סייקלים נכשלת כי היית אמור לעשות את הפעולה הזו ועשית את הפעולה הזו מאוד קל ופשוט מגניב, אז בואו נבנה אפל. איך בונים אפל? 6502 בצד אחד. מורידים מהאינטרנט רום, הם לוקחים רום מאפל שיש לכם באופן חוקי, וזה 12K, שמים בכתובות הנכונות, לוקחים את כל שאר הזיכרון שנשאר ל-FPGA, זה 4K, ונותנים לו, ומריצים בטסט בנץ'. הבנתם? מגניב. יופי, אני לא אסביר. אוקיי, מה שאתם רואים פה זה בסייקל הזה ה-read write יורד ל-0, זה אומר שזאת כתיבה, לכתובת 494 את הערך A0. נכון התרשמתם? אוקיי, 400 עד 700 זה הטקסט אריה של האפל, מה שהדבר הזה עושה הוא מנקה את המסך כהכנה להדפיס את הלוגו ולעשות בוט, זה הבוט של האפל. אבל זה לא מרשים אף אחד, כי זאת אומרת חוץ ממני, אני פרסמתי בטוויטר וזאת הייתה התגובה, אז בואו נוסיף IO, נקרא את הטקסט אריה, נזרוק אותו ל-UART, נקרא את המקלדת, נזרוק את זה ל-IO פורט שבו האפל קורא את המקלדת, ומה שזה מאפשר לנו, רק שנייה אני אעשה ככה, לא, דסקטופ,
יופי. מה שזה מאפשר לנו, אני יכול עכשיו להתחבר לסיריאל. טוב, לא רואים, לא משנה. ואני מקבל את הפרומט של האפל. ועכשיו אני ממש יכול לכתוב פקודות, אני יכול לתכנת אותו בבייסיק. סיימנו. אז סיימנו. רגע, פרופסור,